כל המלא יהיה בדף הפייסבוק שלנו, כולל כל הפאשלות שיש לנו לפעמים עם הקיריים. עכשיו, אתם כל כך אוהבים. עכשיו אנחנו בנושא אחר, החייאה ידנית באמצעות לחיצות על החזה, יכולה להיות ההבדל בין חיים למוות במקרים של התמוטטות, שפתאום מישהו נופל לכם ברחוב או בבית, אבל גם מי שלמד לבצע החייאה כמו שצריך, לא תמיד יודע מה קצב הלחיצות שמתאים לביצוע הפעולה הזו בצורה יעילה. בעיה שבית חולים בניו יורק החליט לפתור בצורה מקורית, הוא פשוט הכין פלייליסט, רשימת שירים, שבה כל השירים מתאימים לקצב ההחייאה, נכון? אנחנו רוצים להגיד בוקר טוב לדודי פטימר, שהוא חוקר מוזיקה ועורך מוזיקלי. בוקר טוב לך. טוב. ובוקר טוב גם לדוקטור עזרי רוזנבאום, מנהל שירות צנתורי לב בית חולים מאיר. החייאה זה דבר מאוד מאוד חשוב. חשוב וגם לא נדיר. לא נדיר? לא נדיר. לפחות בבית חולים, אנשים מגיעים כשהם חולים, הרבה פעמים מצבים קרדיאליים, ומדי פעם הלב מפרפר או מפסיק לעבוד. מה דעתך על הדבר הזה שעשו בניו יורק, שבעצם הכינו רשימת שירים? אני חושב שזה דבר נפלא. תסביר. הצורך בעיסוי של הלב, בזמן שהלב לא עובד, הוא קריטי להספקת דם למוח ולאיברים אחרים בגוף, אבל בעיקר למוח וגם ללב עצמו. אם לא עושים את העיסוי כמו שצריך, הליקויים הנוירולוגיים העתידיים יהיו קשים. דוקטור עזרי, אנחנו שומעים ברקע את ביונסה. קרייזי, לבוא נשים אותו. זאת אומרת, תגדירו, זה בעצם קצב שמתאים? אנשים נוהגים בדרך כלל לעשות בקצב של הלב שלהם, שזה בסביבות 60-70 לדקה. היום אנחנו יודעים שהקצב צריך להיות לפחות 100 לדקה, ואפילו יותר, והוא גם צריך להיות עם לחץ חזק, לחץ פיזי חזק על בית החזה, כדי שדם יוזרק מבית החזה למוח ולשאר האיברים. אז זה צריך להיות 100 בדקה, וזה נקרא 100 BPM בעולם המוזיקה. הנה, רגע, לפני שנעבור עליך, בוא נשמע גם את ג'סטין ביבר. זה גם שיר שיכול לעזור, כן? שיר סולי. תקשיבו, זה קצת, אני חושב על הסיטואציה שבה בן אדם נופל ואתה עושה לו החייאה ואתה מתחיל לשיר בלב את... אבל זה עוזר! זו הנקודה, לשיר בלב. אני חושב שהבית חולים הזה בניו יורק הם מתכוונים באמת להשמיע את זה ברמקול. ברמקול. אבל זה יותר מגיע לך למה, כי צעקות וצרחות ולחץ זה לא בטוח עוזר. וגם אתה צודק כשאתה אומר שכשבן אדם עושה, הוא בדרך כלל עושה לפי הקצב הפנימי שלו, ואם יש מוזיקה אז הקצב משתנה, נכון? נכון, אז עשו מחקר, לקחו באותו בית חולים בניו יורק, לקחו כאלה שניסו החייאת לב על בובה כמובן, לא על בן אדם אמיתי, לצלילי מוזיקה, לצלילי הולדה הולדה של הביטלס, ולצלילי מטרונום, כאילו בלי מוזיקה. וגילו ש-74% שעשו את העיסוי לב לפי המוזיקה, הצליחו להיות יותר מדויקים לעומת אלה שעשו ללא מוזיקה. גם מוזיקה איכשהו ככה מרגיעה, נכון? כן, גם שימו לב שזה... מה זה השיר הזה? מרווין גיי? כן, let's get it in. let's get it on. לא כל כך מכיר את השיר הזה. בקיצור זה שירי דיסקו, דיסקו, דיסקו פופ רוק הזה, זה הסגנון. מה צריך? איזה קצב כאילו מוזיקלי זה? זה קצב של 100 עד 120 בערך, גג. המרווין גיי הזה, זה לא שיר שאני מכיר. סטיינג אליי, שימו סטיינג אליי, כמו שיש של הביג'יז. שזה גיל. אני באופן אישי מעדיף את ג'אנגל דראם, של אליאנה טורני. זה שיר שנותן קצב כמו שצריך. וגם המשמעות סטיינג אליי, בואו נשאיר את הבן אדם. סטיינג אליי, זה כאילו עם רשימת שירי החייאה, זה השיר הראשון. ורשימת שירי, אשכרה יש פלייליסט, רשימת שירי החייאה. מה הכי מפתיע שם? הכי מפתיע, לדעתי, זה I Will Survive של גלוריה גיינור. אוי, זה גם מעולה. לא, אבל אני אגיד לכם למה, כי זה מתחיל כזה שקט, אתה מבין? First of all, ואז פתאום זה נכנס, אז כאילו מה, בהתחלה... I'll survive. לא, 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 אבל אתה יודע, זה כאילו, זה נותן מוטיבציה גם למחיה. חברים, אנחנו חוקים פה, אבל זה נושא מאוד רציני. שיש, האמת היא, כשיש החייאה ואיש צוות או מבקר רואים את החייאה ומישהו רואים את הפסקת הנשימה ומישהו צועק החייאה, לכולם נופל הכל מהידיים וכל אנשי הצוות מסתערים על החדר. בוא נגיד, נסכם את זה שלא נדע, אבל אם כשנדע יש מוזיקה, תודה רבה לשניכם, אנחנו יוצאים למבזק ואחרי זה יהיו פה תשובות לשאלות שלכם.